הלוואי שיצא בננה ביץ. תזרוק קוביה. מה, יש לך עדפות? אני לא רוצה הקונים. בבקשה. חמש. ואז היה כדור קוץ ענק. נכון. חיברתי למקום אחר ונראה לי שאנחנו עם ביזנס לזה. 220? זה לא טוב. יאללה, בוא נבדוק אם יש חשמל. יש, איך אפשר להוציא לך מכנסיים? מאיפה התחברתם? לא, אל תשאל. למה אי אפשר? אני אגיד לך למה. תלך לנתניה ותלך לכל מיני מקומות שבעצם, אתה יודע, אתה פוגש סוג של טיפוסים שכל החשיבה שלהם היא עצמית, נטו. הוא רק חושב על עצמו, הוא לא חושב על שום דבר אחר. איך תשנה את בן אדם כזה? כי כך הוא גם מחנך את הילד שלו להיות טורף, בודד. סוציומטים, רואים רק את עצמם, לא רואים שום דבר. אבל כל אחד רואה רק את עצמו, גם אני ואתה, נכון, אחי. נכון, נכון, אבל בסדר, אבל בסופו של דבר יותר חשוב לנו הכלל, המהות, אוקיי. הכללית, לא ה... זאת אומרת, מה שצריך לעשות זה לפתח איזו תודעה בציבור שנוכל להתחיל לחשוב אחד יותר על השני? כן. אז איך... איך עושים את זה? אני לא יודע, אי אפשר. מה שאתה חושב, אני חושב כמוך. וואלה. הילדים שלנו הם כל היום עם המסכים, עם האייפדים, עם הזה, נעלמו לנו. אני עכשיו הייתי שבוע עם הילדים שלי בסקי, לא נתתי להם לפתוח טלוויזיה, לא נתתי להם מסך. שבוע מלחמות, לא תפתח, פול לא תפתח. די, הם יהיו מכורים לדבר הזה. הוא מדבר איתך, מסתכל על המסך, אתה מדבר איתי, אני אבא שלך, איפה הקלומות? פעם אבא שלי היה מדבר כשהיינו קטנים, היינו עובדים דום. כן, אבא? מה, זה לא נעים לפה שלנו. אבל תמיד שיש לנו הרגשה לא נעימה, אנחנו צריכים לנסות לראות ממה היא. אז אני עוד לא יודעת ממה היא, בסדר? לא נראה לי שהיא מזה שאת רוצה לחזור, אלא מזה שמה שפה עוד לא מוכר לך. אודניה! רגע, תרדי שנייה, יש פה משהו שצריך לסדר. למה שלא תרגל? זה לא רגיל! למה אתה לא רגיל? לקחת? כן. אבל נגיד פעם ראשונה שהלכת ללונה פארק. בהתחלת היום אני ממש משעמם, ולא היה לי בכלל כיף, ורציתי לחזור הביתה ולחזור. כן, אני חושב שקוראים את זה סוף טוב, כאילו סוף יום טוב, אז הכל טוב. סוף טוב, הכל טוב.